המוציא שבועה מפיו, אפילו שבועת אמת, גדול אבונו מנסו, ואוי לו שנברא. ואף על פי שיש בידו תורה ומצוות ומעשים טובים, על כן שומר נפשו ירחק להוציא מפיו כל ימי חייו, אפילו שבועה קלה שבקלות, שאין בה הזכרת השם. כי מי שנשבע בחיי ראשו, בעיניים שלי, בזה שלי, כל מיני דברים, אתה שומע אנשים אומרים, או נשבע בשולחן הזה, נשבע על השולחן, בכלל לא על הגוף שלו, על השולחן. ומורי הגאון החסיד מהרש, היה רגיל לומר בכל פעם, בלא נדר ובלא שבוע. כל דבר אומר בלא נדר. צריך לדעת שבני אדם שבכלל לא מתכוונים לעשות, אז אל תגיד אפילו בלא נדר, תגיד לא. כיוון שאנשים רוצים להוריד מהם כל מיני קרציות, רוצים להוריד מהם, בא מישהו מתעלק עליך, ובא, אומר, אדוני, אומר, בלי נדר, אני אבוא. אתה לא מתכוון לבוא, נכון? בלי נדר, אני אתן לך תרומה. אתה לא מתכוון לתת, אתה בלי נדר, כי אידלו לא, ושלום על ישראל. וקראתי אז לסיפור פעם עם החזוני, זכותו תגן עלינו, שבא אליו מישהו, הזמין אותו לחתונה, ואמר לו, הרב, יש לך טקסי, אני לא חזור, ייקח אותך, זה דקה, רק אתה מזל טוב, שמח חתן וקלה. אמר לחזוני שאני לא בא. אמר הרב, תבוא תקע 20 שניות, רק תעלה במדרגות, החתן יצא, רק לטקסי לא חזור. אמר אני לא בא. קיצר ישב, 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 כל הזמן אמר, ביקש לבוא. אז היה שם כנראה אחד, אמר לחזוני, תגיד לו בלי נדר, אתה בא, יאללה, שילך כבר. אמר לחזוני, אין דבר כזה בלי נדר, אם אני לא בא, זה לא, אז זה בנדר אני לא בא. מה זה אומר בלי נדר? אתה אומר בלי נדר, אתה אומר בלי נדר, אתה חושב שאתה בא. אני לא בא. אז הוא להגיד שם ככה בלי נדר. אז הוא אומר, שמע, אתה בא, תרום לי לזה, וזה אומר, בלי נדר תרום לך, ואתה הולך, נכון? אומר, אתה לא מתכוון לתרום, תגיד לו, לא, אתרום לך, את שלום, תגיד את האמת, אל תשקר אותו בבלי נדר. בלי נדר זה לא פתרון לשקר. לכן צריך להיזהר מאוד מה מוצאים מהפה.